איש כמתנת ידו, כברכת אדוני אלוהיך, אשר נתן לך שופטים ושוטרים, תיתן לך בכל שעריך. מה הקשר? אז אומר, הקדוש ברוך הוא נותן לאדם ממון, כדי שיעשה בו צדקה. ואם הגמרא בבבא בתרא אומרת דף ח' שאם נותן צדקה טוב, ואם לאו, באים, באים אלה, אנשי המס, באים אלה עוקרי הדת, ונוטלים בזרוע, מטילים מיסים ולוקחים בכוח. אחרי אמר, איש כמתנת ידו, כברכת אדוני אלוהיך אשר נתן לך. ואם לא, תיזהר שופטים ושוטרים, תן לך בכל שעריך. אמרה מביאה על רבי נחמן בן זכאי. יש מעשה דומה גם במדרש על רבי שמעון בר יוחאי. יש שני מקרים שונים. רבי נחמן בן זכאי ראה בחלום בליל הכיפורים. בני אחותו עתידים להפסיד השנה 700 דינרי זהב. מיד אחרי כיפור הלך עליהם, הוא היה גבאי צדקה, לקח מהם כסף לצדקה. כל פעם תשלומים, 100, בהתחלה 50, 10, 20, והיה רושם בפנקס. וכך במשך כל השנה, מדי פעם בפעם, היה הולך, לוקח מהם כסף, מחלק לעניים. שהרי הוא היה נשיא ישראל. הנשיא, מה עושה? לא הולך את היד ומוסר כל מיני דרישות שלום, דעמה, או יש כאלה מטיילים במרוקו, בעוד מקומות, אוכלים אוכל של גויים, ככה זקנבות. אז, ויהיה לו כזרקות. וקיצור הדברים, אלה היו הולכים, אבל נשיאי ישראל תמיד היה התפקיד שלהם לדאוג לעניים. איפה יש עני? הולכים, הם בעצמם נותנים לו כסף. רבי נחמן בן זכאי, גבאי צדקה ידוע, הרי ביתו של נקדימון בן גוריון פעם, בקשה אותו בדרך, ביקשה ממנו רבי פרנסני, שהיא נהייתה ענייה. אז אסף מהם. הגיע חודש אלול, חצי אלול, והנה מישהו ישין עליהם, התקוטט איתם, מסר אותם ליועמ"ש. הוציא פקודת מעצר. שמו את שניהם בבית הכלא. אבל רבי זכאי, נשיא ישראל, יכול ללכת, יש לו רשות ללכת לבית הכלא. נכנס עליהם, הרגיע אותם. מה למה תפחדו? אתם תשלמו, יביאו אתכם לשופט מחר, תשלמו 17 דינרים ותצאו לחופשי. הם לא האמינו, חשבו שזה יוצא פה הרבה ביוקר. והנה, באמת כך. ולמחרתו הביאו אותם לבית הדין, בית המשפט. השופט רומאי, מה שמו ושם אמו, נעשה להם קנס 17 כסה דינרי זהב לקופת המדינה, רבטו. נעשה על זה אחר כך טיולים. אז באו, יצאו לחופשי, באו ישר לרבי נחמן בן זכאי, תודה רבה, התפללת עלינו. אמר להם, לא, אני הכל ידע, אני אמרתי לכם. מה אמרת לנו? אני ידעתי. איך ידעת? אמר להם כך וכך היה מעשה. ראיתי עליהם שהם יפסידו השנה 700 דינרי זהב. אמרתי, במקום שאלך לכל מיני הפסדים ונזקים ותשלומי חובות ואני יודע מה ופיצויים, תיתנו לצדקה. לקחתי את זה לצדקה ונשאר מה700 עוד 17 דינרים. אספתי מכם בדיוק 683. כמה חסר? עוד 17. לכן אמרתי לכם 17. אמרו לו, טוב, היית אומר לנו מראש, היינו נותנים את זה בהנאה, בשמחה, עם ברכה אולי. למה לא גילית לנו?
אמר להם, לא, זה לא היה מועיל. למה זה היה לא לשם שמיים? סבא שלי התפטר מהמס, התפטר מהשלטונות. אז זה לא היה עוזר. הייתם צריכים לשלם גם וגם, שניים מקרא ושלוש תרגום. לכן אני לא אמרתי לכם שיהיה לשם שמיים, ולקחתי אותו מכם, והנה יצאתם לשלום. אומר, זהו שופטים ושוטרים, תן לך בכל שעריך. יש שופטים שהם צדק, משפט צדק, על פי דין. לא תכירו פנים, אבל יש השם יצילנו, השם ירחם, ישמור ויציל. לכן כותב רבנו הארי, שאחת הדברים שצריך לעשות בפרט בחודש אלול, להתפלל ולכוון בתפילה בהשיבה שופטנו כבראשונה. תראו איך היה בעל רוח הקודש, ידע שהצרות של הדור הזה יהיה מבתי המשפט. היום כל מה שאנחנו סובלים, אם זה בכותל המערבי, אם זה בני ישיבות לצבא, אם זה כל מיני עניינים וכדומה, הכל תלוי באלה, הכופרים שכופרים בתורה. אז אם כן, אמר רבנו הארי, תכוון בזה הרבה כדי שתבוא הגאולה. מלך אוהב צדקה ומשפט. עד כאן זה המעשה ברבן יוחנן בן זכאי. עוד אמר שופטים ושוטרים, מהו שופט ומה שוטר? ראשי אמר, השופט הוא שופט צדק. השוטר הוא מוציא לפועל להעניש את מי שלא מקיים את דברי המשפט. אז זה שופטים ושוטרים. היה הגאון רבי יוסף שאול נתנזון, היה לפני איזה 200 שנה. היה מגדולי הרבנים בליטא. הוא ורבי שלמה קלוגר, ידוע המחלוקת ביניהם על גבי מצע של מכונה, אז יצא לראשונה, אם יוצא בה ידי חובה בפסח או לא, משאך בזה לשמה או לא. הוא היה גאון גדול, רואים את זה מספריו, הפלא ופלא. הוא כותב, יש לו הרבה ספרים, אחד מהם כתב שמה, יד שאול. הוא כותב על הפרשיות, וזה הרבה דברים משמע על פי ההלכה. כותב רבי יוסף שאול נתנזון, זכותו תגן עלינו. אומר, תדע, שאם אדם במעשיו שהוא עושה, שהוא מתנהג, הוא יזהר, לא ישאל אף פעם רב אחד, אלא תמיד, או לא יגור, יותר נכון, לא יגור בעיר שיש בה רק רב אחד, אלא שני רבנים. למה? כי בהכרח, אם יש רב אחד, אז הוא בא עם אליו שאלה, הוא רשום אצלו בראש, הוא זוכר דבר כזה, עונה מה שבא לו באותו רגע, לא תמיד מתבונן. לפעמים אדם זה בשר ודם, מה יעשה? לא ישן בלילה, עייף, אני יודע מה, לא אחד, לא חסר סיבות. אבל כשיש שני חכמים באותה עיר, שפונים לחכם לשאול, הוא מדקדק הרבה. למה? הוא יודע, אחר כך הרב השני ישמע מה שאני אמרתי, יעביר עליי ביקורת. ויקשה עליי, איך כתבת כך, איך אמרת כך, איך פסקת כך, למה? מדוע? אז זה, ואיפה למדנו? אצל יעקב אבינו, ואצל יעקב באר שבע, וילך חרנה, נכון? מה כתוב שם בראשי? אתה זוכר? בזמן שצדיק בעיר, תתחיל ככה, בזמן שצדיק בעיר, הוא הודה, הוא זיווה, הוא הדרה. יצא צדיק מהעיר, פנה הודעה, פנה זיווה, פנה הדרה. שהוא רבותינו, למה הוא אומר ככה? הלא היה יצחק אבינו שם? עובדה שהוא ברך אותו לפני שיצא. ויש עדיין, פריך ויבך, והיית לכאן עמים, תן לך לקראת אברהם, כולי. אז למה פנה הודעה? יש את יצחק. היה עולת תמימה בעקדה. אלא, עד כעת היה שני רבנים, גם יעקב וגם יצחק.
אז כל אחד מהם, אם היו שואלים אותו איזו שאלה בהלכה או בתורה, היה מדקדק טוב, בנאי שחברו, אביו או בנו, ישאל אותו, למה פסקת כך, עשה מחמה ומאיפה ראיות וכו', והם היו יודעים כל התורה כולה. מה שעתידים, כל הרבנים לחדש אחר כך, הכל היה רשום אצלם. עכשיו, כשליה, יצא יעקב מן העיר, נשאר יצחק לבד. שעבור ישאלו את יצחק, והוא זקן, ואמרו רבותינו, לא בסווה טעמה, ולא בדרדקי היצא. זקן, לא אגיד לך סיבות וזה, אגיד לך כן, לא. קצר, לא אוהב להאריך. ויאמר לקוצרים. אז יצחק אבינו עליו השלום, לפסוק את הדין, פסוק, לא שחלילה יתראה. אבל מפה למדנו שלא טוב שיש רב אחד בעיר, צריך שיהיה יותר מאחד. על ידי שיש יותר מאחד, על ידי זה המשפט יהיה משפט צדק. לכן אמר שופטים, אומר מיוסף שאול נתן זון, ביד שאול, כותב שצריך שתהיה גור בעיר שיש בה שני חכמים ביחד. ואז על ידי זה דקדק ויצא המשפט כהוגן, כיאות, כי הקדוש ברוך הוא אוהב משפט. מה זה אוהב משפט? אוהב שמדקדקים ופורסים את כל הפרטים והעניינים. מה היה, מה לא היה, ולמה, ואיך, וכו'. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה ולא. זה אחד. הרמה, תיתן לך בכל שעריך. מה זה תיתן לך? שופטים ושוטרים, תיתן בכל שעריך. מה לך? תיתן לך בכל שעריך. מה זה שעריך? זה בית המדרש, בכל עיר, ואל תאיבים תואר שערה. ובו אז עלה השער. מי אלה? סנהדרין יושבים בישיבה שפה, בכל עיר ועיר יש שם סנהדרין, סנהדרין קטנה, 23, סנהדרין גדולה זה 71, זה בירושלים, בלשכת הגזית. אבל פה זה היה, תיתן לך. אז מה זה תיתן לך? תן בכל שעריך. למה אמר תן לך? אלא אמר, גם אתה, אפילו שאתה מינו אותך נשיא על העם, ואתה מינו אותך למנות את הדיין ואת השופט, אתה צריך לבחור איזה דיין, איזה שופט יש חכם, מבין, כמו אמר משה רבנו, אבו לכם אנשים חכמים ומבונים וידועים בשבטיכם, וכן זה הדרך כתוב שמה, ואתה תחזה מכל העם, אנשי חיל, יראה אלוהים, אנשי אמת, צונא בצע, תראה כמה תנאים צריך שיהיה בעל, הדין, שיהיה השופט, יהיה החכם שפוסק את ההלכה, שאין לו שום נגיעה והכל בצורה נטו מה שההלכה אומרת. אז ודאי תיתן לך, אלא גם אתה שאתה ממנה אותו, שלא תאמר, אני מיניתי אותו. אז אני יש לי כעת, נגיד אם יש לו לזה שמינה, יש לו כעת דין ודברים עם מישהו, אז הוא מצפה שהוא יפתור אותו, שהוא ילך לטובתו. אנשים ככה הם אוהבים אינטרסים. מה, אני מניתי אותו דיין, אני מניתי אותו שופט. אומר, תיתן לך, כן, אתה מנית אותו, אבל הוא יהיה עליך. שופטים ושוטרים, תיתן לך שהוא גם ישפוט אותך. זה אמר שגם אתה, ולא תאמר, אני לא הייתי בעסק. זה אחד. עוד הגמרא אומרת, כאשר מינו את רבי עמי ורבי עשה, מה היה? פה בארץ ישראל, בעוונות הרבים, הרומאים החריבו את בית המקדש. לא רק את בית המקדש, גם את ירושלים החריבו אותה, שממה עשו אותה. וככה אנחנו אומרים בפסוק, הרי קודשך היו מדבר, ציון מדבר היה את הירושלים שממה, ואת קודשנו ואת תפארתנו, אשר הללוך אבותינו היה לשריפת אש, וכל מחמדנו היה לחורבן.
אז גלו, כל ישראל לא היו פה. חלק גלו לרומא, וחלק מהם אלה לומדי תורה, לאן הלכו? לצפון. הלכו לשם, היו יושבים ללמוד תורה, אם זה... לכן תראה, רוב התנאים והצדיקים והאמוראים, שב. כולם איפה קבורים? בצפון, שם קבורתם שם, מנוחתם כבוד, שהתפללו עלינו משם. אז אומר לך, אלה היו שם, היו בזה. היה שם, בטבריה, הייתה מרכז של התורה שם. שם ישב רבי יוחנן, זה רבי יוחנן האמורא, תלמידו של רבנו הקדוש. חבריו, רב ושמואל, רבי אפס, כולם עלו לבבל, ישבו שם בבבל. אחד מוקדם יותר, אחד מאוחר יותר. אחרי אז זה הדרך. אז נשאר הוא, רבי יוחנן, נקרא בגמרא, תקיפי הרעה לישראל. היה תקיף גדול. היה אוי ואבוי מי שהיה ממרא פיו. עכשיו, תלמידיו היו, עלו מבבל, שני אחים כהנים, שאומרים שהיו אחים, שאומרים כהנים ודאי, רבי עמר ורבי עשה, הם קבורים בטבריה. אז הם ישבו ללמוד אצלו תורה. הגמרא אומרת עליהם כמה היו שקדנים בתורה, מהם למדנו עוד הלכה, שאם אדם רוצה להתפלל, להתפלל איפה שהוא לומד תורה. שם, לאותו בית הכנסת, לא מקום אחר. ועמר ורבי עשה, אבל גם בהתחלה היו קוראים להם רב עמר, רב עשה, זה היו בבבל, שעלו לארץ ישראל, קיבלו תואר רבי, רבי עמר ורבי עשה. כהנה חשיבה דרעה לישראל, לאהבו מצלו אלא הפלגב דאבה להות לסער בקנישתה בטבריה, 13 בתי כנסת גדולים בטבריה היו, הם לא היו מתפללים אלא בני עמודה, איך דאבו גרסי. בין היה שם שדה כזה כמו שדה, עמודים מפה ועמודים מפה, ויושבים בין העמודים ולומדים תורה, ויושבים לומדים אצלם, תלמידי החכמים, העמידו ישיבות, העמידו תורה. אז שם היו לומדים. הם היו לומדים, אז הם נשבו אצל רבי יוחנן. כשרבי יוחנן נפטר, הם לקחו את ההנהגה. והיה ביניהם שלום. עבדו בצורה מאוד הורמן, זה הרמוניה הייתה ביניהם, באהבה, באהבה, שלום וראות. הכל היה כמו שהיה צריך. אז הכל הלך על מקומו בשלום, עם רבי עמה ורבי עשה. אז הם, שביום שמינו אותם, אמר עליהם רב הונא, כל מין דן סמוכו לנה, כל כאלה תסמכו לנו רבנים, הלוואי שיהיה לנו רבנים כאלה כמותם, ולא תסמכו לתקבלו עלייכו, לסרמיסים, ולה סרמיתין ולה כל מיני סמרטוטין. מה הפירוש? מה זה שלושת המילים האלה? מה בא להגיד? אמר להם, לה סרמיסין, יש אדם, הוא לא יודע התורה, אבל הוא מסרס את הדין. לוקח את הפסוק, הופך אותו, מפרש אותו בדיוק הפוך. משתרש בו לא לתורה. זה סרמיסין. אז זה לשון סירוס. ולה אמר להם גם, לא תקחו גם מאלה שהם, ולה, איך אמרנו השני? ולה, כל מידן סמוכו לנה, לה סרמיסין, אלה שאמרנו שהם הופכים את הדין. ולה סרמיתין, סרמיתין אומר לך מילה בלי נימוק. ולה תורמסין, תורמסין זה חוק בלי שום הלכה, בלי שום זה, בלי שום מקור, בלי שום דבר. אלא הם היו חכמים שיודעים לדרוש את התורה, מביא לך ראיות מהתורה עצמה, יתר, חסר, הקש, יותר השבה, כמו שאומרים כל בוקר. זה השבה, קל בחומר וכדומה. אז אלה היו החכמים של ארץ ישראל.
והם המשיכו. לאורך ימים ושנים היו שם בארץ ישראל, בטבריה, שם היו... אומר הכלי יקר, מה זה שאמר שכל זה תיתן לך בכל שעריך? למה אמר תיתן לך? הוא אומר, תיתן לך, גם אתה, אם יהיה לך שאלה, תלך לחכם ותשאל. ואל תגיד, אני בסדר. וגם החכם עצמו צריך להיזהר שלא יעשה דבר שהוא נגד ההלכה. אז זה פירש הכלי יקר את מה שאנחנו אומרים את הפסוק, נחפשה דרכנו ונחקורה ונשובה עד אדוני. מה זה נחפשה דרכם ונחקורה? לחקור את המעשים שלו, בפרט חודש אלול. אומרת הגמרא בקידושין, היה להוכיח, לא יכול להוכיח, למה? אם אמר לחברו, תול קסם מבין שניך, אומר לו, אתה מדבר איתי על קסם שיש לי בשיניים, אתה יש לך קורה בין העיניים. תול קורה מבין עיניך, זה הרבה יותר חמור. אז מה עשה? אז אף אחד לא יוכיח, ככה הדור ילך וידרדר. כל אחד מה שבא לו יעשה. אחד הכריז על עצמו משיח, השני נביא, שלישי אליהו הנביא. הרי אני לא יודע מה עוד, וכן נעשה הדרך. אז איפה נגיע? זאת אומרת, אלא יגיד המוכיח, יגיד לאנשים, אני לא מוכיח אתכם, אני מוכיח גם את עצמי. בואו, כולנו נחזור בתשובה. נחפשה דרכנו. אנחנו, אני ואתם, ואתם ואני, כולנו כאיש אחד, אנחנו נתעורר לאבינו שבשמיים. ואז על ידי נחפשה דרכנו ונחקורה. תחלק, אומרת לי יקר, שתי מילים. הקורה, אז הוא לא יגיד לך טול קורה מבין עיניך, אלא גם אתה בסדר. כמו מעשה ברבי ינאי. בינאי גמרא אומרת, היה דיין בארץ ישראל, הוא היה בצפת, היום הוא קבור שם, גם רחוק, קשה להגיע לקבר שלו. היית פעם שם? אז איפה היית קורה? אני לא יודע. מה אתה עושה בארץ ישראל? מלא מקומות יש שתפסיק להתוצץ אתה ליצן החצר. אומר, יש מקומות של קודש בצפת שאתה גומר את העיר למטה בצפת תחתית. אחרי איפה שיש שם בית רפואה קוראים לו זיו, ויש קוראים לו זיפט. זה שמה, מי שנכנס לשמה צריך 150 של המעלות שיצא שלם. שם הצילנו. אז אחרי זה, תמשיך ללכת, שמה אתה תראה בקעה עמוקה מאוד. עמק, וצריך לעבור אותו. צריך ללכת אולי 20, חצי שעה לפחות. זה ההליכה. עשינו את זה כמה פעמים. אתה צריך ללכת, שמה גשר, לעבור את הגשר, גם תצייר הגשר אולי רעוע, שבור, אפשר ליפול שם. ואז אתה מגיע לגבעה השנייה, שם יש מערה, היום זה מסומן, מסודר טוב. רבי ינאי, ממש בלב הג'ונגל. שם יש חיות בלילה, אל תשאל. יש שם רבי ינאי ושני בניו, רבי דוסטאי ורבי נהוראי. הוא היה דיין בארץ ישראל. יום אחד, אחד דבר את חברו, שאמר לו, העץ שלך גדל, והענפים יוצאים מחוצה, מפריעים לי. אני לא יכול ללכת לבית הכנסת. נכנסתי בתוך העיניים, אז בתוך הפנים. בלילה, בבוקר, ביום, מתי לא. אני רוצה שתקזוז את העץ. אמר לי רבי ינאי, בסדר, תבואו מחר, שניכם, בית הדין. טוב. באו, הלך רבי ינאי אצלו הביתה, ראה, בדק טוב את העצים אצלו, ראה איזה עצים שיוצאים החוצה קצת. קצץ אותם. כל אלה שבולטים החוצה, מפריעים לעוברים ושווים, הוא בעצמו, הבדין, חתך אותם. מה הורד? בא לבית הדין. עכשיו בא לבית הדין, שאלו אותו, נו מה פסק דין? אמר, אתה חייב להוריד את העצים שמפריעים.
כאן זה חצוף, אומר לרב, הרב בעצמו יש לו בחצר שלו עצים שיוצאים החוצה, וכתוב בפסוק, התקוששו בקושו. מה פרשו רבותינו? קשות עצמך, אחר כך קשות אחרת. אמר לו, בסדר, אתה צודק. לך אצלי הביתה ותראה, אם אני לא קצצתי את שלי, גם אתה אל תקצוץ. אם אני קצצתי, תקצוץ. וחפו פניו. אז אומר, מכאן נלמד האדם, צריך הוא לשמש דוגמה ומופת לאחרים. כשהוא בא להוכיח, צריך להיזהר, לבדוק, נגעי לבבו. או ישתף עצמו עם הציבור, כמו שאמרנו. היה, אחר כך יש עוד שאלה, תן לך בכל שעריך, אשר אדוני אלוהיך נותן לך לשבטיך. ודאי נותן לך. למה אמר השם אלוהיך נותן לך? לכאורה זה מיותר. ודאי, הוא נתן ושבתו את העם בכל משפט צדק. למה אמר נותן לך? מה המיוחד שבזה, שאמר דווקא בזה, נותן לך? אלא בא לומר לך, בהלכה צריך החכם להיות פיקח וגם להכניס לתוך ההלכה יראת שמיים. דוגמה, בא אל הבן אדם כל שני וחמישי שאלה בשר בחלב. זה היום בעוונות הרבים, תדעו, מגפה. יותר מהקורונה זה המגפה של בשר בחלב. כל יום יש לי איזה 10-20 שאלות כאלה. ערבבו, החליפו את הכלים, בישלו. עכשיו היה לי, הרגע היה לי שאלה אחת, הוא עשה טוסט בחלבי וטיגן את החביתה בבשרי. עכשיו רוצה לאכול את זה ביחד. לך תדע כעת, זה נקי, לא נקי, בין יומו, לא בין יומו. יש כנגדו 60, אין כנגדו 60. אז כל היום יש את הסיפורים האלה, וזה כלום, זה עוד סיפורים קלים. מצוי בלי סוף, ביום שישי, זה מצוי בבית משוגעים. הבתים היום חרבים בנושא הזה. הוא עושה, יש האמא כבר מתחילה לבשל לשבת, כמה סירים, צריך למלות, לכבוד שבת קודש. אז היא עושה סיר כזה וסיר כזה וסיר כזה. פתאום בא, הבן קם עכשיו, בשעה 12 בצהריים, קם. דבר ראשון, הוא צריך לשים חלב עם קפה. ההולך שם את החלב, סיר של החלב, מזיז אותו ונשפך החלב על הבשר, על הזה, ואז מתחיל מהומת אלוקים. מה הדין, איפה נשפך, מתי נשפך, יש 60 כנגדו, אין 60 כנגדו, וכולי, צרות, כל פעם. וכן על זה הדרך, הוא הבעל החליט שבוע שעבר, הוא אופה חלות לשבת. הוא נהיה אופה. עשה שינוי, איך קוראים לזה? החלפת מקצוע. החליט להיות אופה. והלך, לקח את התבניות ששם עשו כעת בשר לשבת על האש, שם שם, בלי לרחוץ, בלי, ראית גבר יודע לרחוץ כלים? רק כך, הכניס שם את החלה, עכשיו בא לצעוק, מה הדין? אני צריך לטפל בו, מה הדין של החלה? אז לכן זה הדרך. ולי סוף, היה לי פעם מגפה, כל יום איזה 10 שאלות כאלה, עד שיום אחד כתבתי לאחד, נשמר לך, ושמור נפשך מאוד. זוהר הקדוש, פרשת משפטים, זה מקום ראשון שמוזכר בתורה, שלוש מקומות מוזכר. לא תבשל גדי בחלב אמו. אז זוהר אומר, מי שאוכל בשר בחלב, תוך 40 יום, אם יביא בן, הבן הזה יהיה רשע, שודד, רוצח, נואף, כל מום בו. מה אתם תיזהרו, דירו בעקום, אתם לא נזהרים להפריד בין בשר לחלב, ואתם עושים בלגן במטבח, ואתם עושים רק כל היום צרות וזה. נשאר להם רק שני כיורים. כיורים זה לא הבעיה העיקרית. הבעיה העיקרית הבישול. באיזה כלים? ועוד איזה מטומטם, סליחה על הביטוי, קונה אותו כלי לבשר, אותו כלי לחלב, ומחליף אותם אחר כך.
ומתבלבל ולא יודע. או אותם תבניות, אותם תבניות שהוא מבשל בשר, אותם תבניות, אותו דבר מבשל חלב. אז האישה לפעמים יש התביעות עין, יודעת זה בדיוק חלבי, זה בדיוק צרי. אבל להלכה זה אסור. להלכה הוא צריך את הכלים החלביים לחרוץ אותם. שנאמר חריצי חלב, נתנו סימן, כך כתוב הפוסקים. צריך לעשות שם חורים, ואז אתה רואה, גם בסכום, תראה הרבה סכום יש, שיש בסכום חורים. חורים זה סימן חלבי. הוא בלי חורים זה בשרי. אז צריך לדעת להבדיל. אם הוא לא מבדיל, זה כמו גוי. מה קרה לנו? השתגענו? אחרי זה הוא אומר, 40 יום הוא מתפלל בכותל, 40 יום לא יודע איפה הלך, צעק, לא התפלל, מאיך קבל התפילה? הוא אכל בשר בחלב, איך קבל התפילה? הכל הפוך, הם עושים מה שבא להם. אז זה נהיה שקט, נהיה שקט, מטפטף מדי פעם, לפעמים גם כן. יש לי מדי פעם שאלות כאלה, שם מרחם. בקיצור, צריך תפילה לשם. מה נעשה? זה אומר לכן החכם שבאים אליו לשאול אותו שאלה, לא מספיק להגיד להם מותר, אסור. תן להם מוסר. הסביר להם את הרקע, הסביר להם מה התוצאה של האבון הזה. מה זה גורם? איזה ילדים נולדים אחר כך. אך הוא צועק, והכל בגלל שהוא לא נזהר מה הכיל אותם בבית. וכן זה הדרך. וכן, צריך זהירות, צריך זהירות, זהירות גדולה ומרובה מאוד. לכן, אומר, זה תיתן, זה אשר השם אלוהיך נותן לך, נותן לך, סליחה, נותן לך לשבטיך, נותן לך, אתה לנו תורה שהיא תורת חיים, שמנהיגה את האדם בדרך ישרה, שלא יבוא לידי מכשול. מה צריך להסביר לו את המכשול שיש, ולא העיקר להגיד מותר, אסור, ובזה פתחת אותו ושלחת אותו. תן לו מוסר, לא אמר משה רבנו? מה אמר לו יתרו, מדוע העם ניצב עליך מבוקר עד הערב? לבוא אל תיבול, גם אתה, מה ענה לו משה? כן, להם דבר בא אליי, ושפטתי בין איש ובין האיו, והודעתי, והוסיף עוד מילה, עוד משפט, והודעתי להם את חוקי האלוהים ואת תורותה. מה רצה משה להגיד? אמר לו, תשמע, אני רואה איזה מישהו עושה דבר לא בסדר, אני לא מעיר לו, חכה לו. אני יודע, מחר הוא יקשר באיזה דבר, יבוא לשאול אותי. יהיה להם דבר בעיניי, והודעתי להם. אוקיי? ואז אני שפטתי בין איש ובין רעהו, אחרי זה אני אומר לו, תישאר פה רגע, תדע לך, אני ראיתי אותך אתמול, עשית כך וכך וכך וכך, וזה אסור, תתקן את מעשיך. אז כך היה עושה משה רבנו עם כל אחד מישראל. היה מוכיח אותם, מלמד אותם מה אסור ומה מותר. אז לא רק מה שבא לשאול אותו, אתה תרחיב את העניינים יותר, תסביר לו על מה אתה מדבר בכלל. על אחד הלך לאיזה בית מלון או לכם. לא יודע מה אחר שמה, אז בא לשאול אותי. אמרתי עוד שאתה שואל אותי על השאלה הזאת, היה שמה, לא יודע, החליף איזה קלי, לא יודע מה. אמרתי לו, אתה יודע כמה עבירות אורייתא עשית שמה? בוא אני אגיד לך. הכלים, בשר וחלב הרבה פעמים מתעברים ביחד. זה מצאו יום יום. שאלתי את העובד שמה, 4,000 מזלגות יש של חלבי, 4,000 של בשרי. אין יום שלא מתעבבים, איזה 10, 20, אחד עם השני. וכן, אז זה הדרך. אבל אין פוצף פה ומצפצף. על הכל, בבתי מלון, גם כולל אלה שנקראים חרדים, שיש להם חותמות, החכם עצמו חותם, והוא בעצמו לא אוכל. אני ראיתי חכם אחד כזה. בא לבית מלון, היה שם שמחה, הביא איתו אוכל מהבית. ואתה חתום על התעודה בחוץ, בכתב יד עם החותמת. מה זה המשחק הזה? אז אנחנו לא בני אדם, אתה בן אדם? איפה שמענו דבר כזה? בקיצור, זה
עשה, אמרתי לו כך, אמרתי לו אחרי זה מה עם הפריצות, מה עם חילולי שבת, אתה היית במטבח וראית בדיוק מה קורה, אתה יודע, המחלה הזו של לשתות תה וקפה כל שעתיים ביום שבת, מי מחמם את המים? אז זה שם הגוי, הגוי הוא מחמם, והפועל יהודי גם הוא עושה את הכל, מוסיף מים ומרתיח אותם ביום שבת, ועוד ועוד ועוד. אחרי כל זה, יש לך הרבה אנשים, חברים בשם כרטיס, קוראים לזה ספא. הוא בא, הוא צריך לרדת למרתף למטה, והיה במחשך מעשיהם. שם יש להם כל מיני ג'קוזי וכל מיני זה, השם יצילנו. טובלים בתוך המרק של ההפרשות שלהם, בר מינן. וזה העיקר, זה כיף, הוא יושב, סתלבט על העולם. ומה נכנס לו לעיניים, מה נכנס לו לפה, מה במינה. אז באים ביום שבת פתאום, בצהריים, שלושה אוטובוסים. ישר מורידים לשם האנשים בלי בגדים. כולם ממלאים את הלובי, את המלון, ישב ללמוד, היה שם שיעור תורה, באמצע השיעור תורה, וואו, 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 וואו. כמה גויות, כמה זה באו, השם יצילנו. גן חיות שלם הגיע לשם. ויורדים, הולכים במעלית, טוטוטוטו, ומדברים בכל הקולות. והוא שם כותב, רושם הכל בשבת. וואי, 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 אוי, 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 לנו כי... אז הבנת איפה אנחנו נמצאים? הוא שואל אותי על איזה שאלה, על איזה קצה המזלג, היה נגע, לא יודע במה. מטוח שאתה שואל על זה, לא עניתי לו. תפתי לו, ומי תיר לך? אתה שאלת אותי לפני שהלכת? לא שאלת. אומר הרב תולדות יעקב יוסף, אומר תדע, יש חכם שלעצמו הוא מתיר ולאחרים הוא אוסר. ויש גם לעצמו גם לאחרים. אתה תיזהר, שופטים ושוטרים תיתן לך, לא יהיה חלק הלכה בשבילך, זה מותר, אתה מחפש היתרים. ולאחרים אתה אוסר, לא. אתה תגיד את הדין האמיתי. עוד כתוב במדרש, לך ולא לאומות העולם. שהוא אדם אומות העולם. מה, אומות העולם לוקחים דיינים שלנו, הם, יש להם בית דין לפי ההלכה. פה, שיש פה כביכול יהודים, הם לא שומעים בכל בתי הדין. יוצאים נגד. יש כאן אנשים עם כיפה והם מתפללים, עוד לומד כל יום, יש לו דף יומי לומד, הכל. והוא מורד בקדוש ברוך הוא, במשפט ובכל. אז מה עשינו? מה זה לא לאומות העולם? מה, עליו השלום, תלמידו של חתם סופר, היה רבי נפתלי סופר, כך קראו לו. הוא כותב, אומר תדע, תן לך, מה זה לך ולא לאומות העולם? אומר לפעמים יש... כאלה שבאים בית שרה, אומר לו, תשמע, לך תלמד, עוד אז היה כבר, בגרויות, לך לפקולטה למשפטים, סתם, לפחות שתדע מה ההבדל בינינו לבינם. אומר, העצם זה שאתה לומד אצל אומות העולם ומוציא מהם תעודה של איזה תואר משפטים, תואר בזה, זה כבר מזהירה אותך התורה. שופטים ושוטרים תיתן לך, ואל תכניס, אל תערב קודש בחול, אל תכניס דבר של זה. היה רבי יוסף חיים קרא, גאון גדול היה, גאון בקבלה וגם בפשט, לפני 250 שנה. איפה הוא היה? הוא היה עליו השלום, היה בפולניה. פולין, ארץ של צדיקים, היו שם הרבה, רמה היה שם ועוד, קרקה. הייתה עיר ואם בישראל, הוא היה הרב של העיר. היה שם הרב של העיר, ובקיצור, היו באים אליו כל מיני עניינים. יום אחד גילה על אחד מגדולי הסוחרים שם של הבשר, שהוא מוכר נבלות וטרפות. שלח, ובדקו, עדים נאמנים, בדקו וראו ששם ממש נבלות וטרפות. מה עשה? לא עשה הרבה. בית הכנסת ביום שבת הכריז, אמר רבותיי, כל הבשר והעופות של פלוני אלמוני
הם טרף לחלוטין ואסורים איסור דאורייתא. אלה שמעו, אלה היה להם קשרים בשלטונות, מיד הרשינו עליו, ברר שהלכו לעלי, עלינו עליו איזו עלילה, והממשל רצה לעצור אותו, הוא שמע את זה, מיד ברח. והימים, ימי חודש אלול היו. ברח משם. ברח מפולניה. לאן הלך? הלך לגרמניה. משיחון לביחון. מה לעשות? אז נסע לגרמניה, ישב שם, אבל הוא היה הדור פנים. שם הרבנים, היה שם הרבנים. והיו אנשים גדולים בתורה דווקא, אבל ישב שם. לא לקח על עצמו שום תפקיד, אבל ישב ללמוד שם. והיה לו חברים שלומדים איתו כל יום. והנה, הגיע ליל כיפור. ליל כיפור, ידוע אצל אשכנזים, נוהגים, בפרט בערים מסוימות כמו, הוא היה בברלין, הגיע לברלין בגרמניה. שמה יש חזן מיוחד, ולא רק בברלין, בהרבה מקומות זה מצוי. והם כל שנה מלחינים יצירה מיוחדת, שנה שלמה יושב על זה, מלחינים יצירה מיוחדת, ניגון של כאן נדרה. כל שנה. אז הוא בא לשם להתפלל בית הכנסת, הזמינו אותו שהוא יושב שם, יושב. והנה מה הוא רואה? לא פחות ולא יותר, המלך של גרמניה הגיע להתפלל איתם בליל כיפור. לא שהוא מתפלל, יהודי בא לשמוע, וגם בפרט שיש יצירה מיוחדת של החזן, העולמי, כולה בא לשמוע. טוב, ישר, כמובן, מלך, מתעניין, מסתכל, רואה איזה פנים חדשות בא, מאיפה בא זה. שאל פה, שאל שם, אמרו לו, זה הרב מפולניה. והוא לא נושא פנים, עושה כלכות, כדעת וכדין. אמר להם, איך הוא נראה, לפי הפנים שלו נראה שהוא... אמרו לו, כן, הוא גם מקובל, גם... תמיד חכם, גם בקי בהלכה, גם פיקח, נבון, הכל יש בו, כל המעלות הטובות. אמר, בסדר. עבר, יום כיפור הלך למעון שלו. טוב. והנה, אחרי יום הכיפורים, י"א בתשרי, שולח שלושה קצינים מאצלו, מזמינים את הרב לבוא אליו. רבי יוסף חיים קרא, בא. בא, ישב לפניו. אמר לו, ראיתי אותך בליל כיפור, שמחתי מאוד לראות אותך, ואני רוצה למנות אותך שופט אצלי בבית המשפט. יהיה לי שופט יהודי. וידוע שהם שופטים גם יחידי, לא צריך שלושה. אתה תשפוט יחידי, אתה תהיה בדרגה של שופט עליון, תן לך את כל הסמכויות. אתה מצאת חן בעיניי ושאלתי עליך, ואני רוצה. מה עשה זה? הרב, עכשיו סוכות, מגיע הסוכות. מיד בלילה, לקח את אשתו, לקח את כל החפצים, באמצע הלילה, ברח מהעיר והלך להונגריה. ברח. אמרו לו, מה, הרב, זה? אמר לו, אוי ואבוי, כתוב, שופטים ושוטרים, תיתן לך ולא לאומות העולם. אני אהיה כעת מטעם אומות העולם, ישימו אותי, חס ושלום, ישימו אותו לזה, בשום אופן לא מסכים ולא יהיה, לא יקום ולא יהיה. עוד תטע לך אשרה כל עץ וכו'. טוב, בוא נמשיך. מה אמר אחר כך? והוא גד לך ושמעת, והנה אמת נכון הדבר, נעשתה התועבה הזו בישראל. הרב פרי מגדים, ידוע, כל מי שלומד שולחן ערוך ככה בעיון, פוגש את הפרי מגדים. חיבר שני חיבורים מקבילים זה לזה מדהימים. אחד, אשל אברהם של הפרי מגדים, יש אשל אברהם אחר, הרמבי בוצ'אץ', אבל הוא זה של הפרי מגדים, והשני משבצות זהב. לכן, כשאומר לכם פרי מגדים, אתה צריך לראות אם זה משבצות זהב או אשל אברהם. קיצור, הרב פרי מגדים כותב בהקדמה לספרו שאני מלמד דרדקי, היה מלמד ילדים בתלמוד תורה, מלמד אותם גמרא, מלמד אותם זה, והוא למד כל המקצועות, היה בקיא בהלכות טרפות, בהלכות תערובות,
הלכות הכי קשות שיש ביורי דעה. הכל אשר לכל, וכתב על זה איזה חידושים, אפלה ופלא. הוא אומר, לא הוגעת לך ושמעת, אומר הרבה פעמים יש דרשן, שומע איזה דרשה. ומנחס אותה לעצמו, לפעמים לא במזיד, הוא שמע את זה שהיה ילד או שהיה צעיר. עכשיו, שעבר את גיל 50, כבר המוח קצת התבגר. אז הוא מדמיין לעצמו שהוא חידש את זה. והוגעת לך ושמעת. ואתה אומר את זה כאילו, סתם אומר את זה כאילו בשם עצמו. והנה אמת נכון הדבר, זאת אומרת, זה דרוש אמיתי, תדע לך נעשתה תועבה זו בישראל. אסור, צריך לומר דבר בשם אומרו. אם ראית איזה חידוש בשם איזה מישהו, תגיד כך ראיתי. ואם אתה לא יודע מי, אבל באיזה ספר ראית, תגיד ראיתי בספר פלוני, כך כתב. אני לא יודע, אבל כך כתב. כאן זה פרי מגדים מפורש. אומר, והוגע לך ושמעת, תיזהר לומר דבר בשם אומרו ולא תגנוב גנובי גניב למלאך. תאמר את זה בשם האומר. צריך, תמיד צריך לדקדק, לומר את הפירוש ואת ההלכה או את החידוש בשם אומרו. ככה היינו, תאמר אסתר למלך בשם מרדכי. כל האומר דבר בשם אומרו, מי אמר את זה? מי אמר את המאמר הזה? נו, ממקום שבאת אתה. נו, מי אמר את זה? מה שמו של מי שאמר את זה בגמרא? אמר רבי נעזר, אמר רבי חנינה. הוא שאמר תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם. הוא אמר, כל האומר דבר בשם אומרו, וגאולה לעולם שנאמר, ותאמר אסתר למלך, בשם מרדכי. שזה זכתה, שעל ידה באה גאולה לישראל. אז כך כותב הפרי מגדים, יזהר מאוד, לומר את הדבר בשם אומרו. אחרי זה המשיך ואמר, כי פלא ממך דבר למשפט, בין דין לדין, בין נגע ובין דם לדם, בין דין לדין, בין נגע לנגע, דברי ריבות בשעריך. רבנו הארי עליו השלום, כותב. זה פירוש של רבנו הארי. אומר, ישראל עומדים וצועקים לקדוש ברוך הוא, אבא של השמיים, ייפלא ממך דבר, בין דין, בין דם לדם. אתה אמרת בתורה, איש האיש, כתוב איש כאיש, כתוב שם חיה או עוף, ושפך את דמו וכיסה הוא בעפר. חיות טהורות, יש שבע חיות טהורות, ויש עופות טהורות, שאני שוחט אותם, חייב כיסוי הדם. זה מצווה על השוחט. אסור לך אתה ללכת. אם אתה רואה את המצווה, תבקש רשות מהשוחט. תבקש מהשוחט, ויש בזה סוד גדול. בנו ארי גילה, שמי שרוצה לתקן תיקון הברית, משתדל לעשות כיסוי דם באפר. אני זוכר מורבי עליו השלום, הייתי ילד. היה לוקח אותי כמעט כל יום היה הולך. לא רחוק מבית הכנסת שלו. היינו לומדים, פתאום יוצא, הולך לשוק רגע. בדרך היה חכם אחד, הרב גדליה, צדיק יהודי, צדיק יסוד עולם. היה לו שם חנות קטנה, והיה שם שוחט. מביאים לו, אז היה, כולם היו קונים. מי קנה עופות מוכשרים או מוקפאים? לא היה. הכל קונים עוף טרי, מביאים אותו לשוחט, שוחט חכם גדליה, זה היה ידוע, מה, הסכינים שלו היו חלקים. אז היה נכנס אליו, מסתכל עליו רק מרחוק, אפשר, זה, אבל אוקיי, מכבוד הרב. בא, היה מכין כבר, היה לו עפר, הכל, והיה מברך על כיסוי הדם, ואומר לי, תראה, צריך לקיים את המצווה הזאת. אז היינו רואים איך עושים. מתי היינו עושים? אחר כך שעושים כפרות ביום כיפור. זה עניין גדול, זה מכפר. זה אומר,
על חייו העוף כתוב בפיסר בעפה. ואילו ישראל, כמה הרגו בנו ולא כיסו אותם בעפר, שנאמר, שפכו דמם כמים סביבות ירושלים ואין קובר. היינו חרפה לשכננו, לעג וכרס לסביבותינו. מה נשתננו מכל חייו העוף שאותם מכסים, ואתנו את הדם של ישראל לא מכסים. אחר כך בין דין לדין, זה היה דם לדם, בין דין לדין. אתה אמרת, פי שנעדים יקום דבר, לא יקום פי עד אחד. והנה אומות העולם, תראה מה עושים בנו, גוזלים את כספנו, שודדים אותנו, הורגים בנו, ולא שואלים, ואין להם לא משפט ולא דין ולא עדים. מה נשתננו? למה הדין של ישראל כך? ואומות העולם כך. היום זה לא רק אומות העולם, זה ערב רב. באו מינים מינים שהם מצילנו. כל הרשעים האלה יצאו מאחורים, כנראה לקראת הסוף. איי, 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 איי. ואז עושים, אז אנחנו בשאלה, למה, מה נשתננו? כן, שאלה שלישית, אומר רבנו ארי, שאלה שלישית, הוא בין נגע לנגע. כתוב במראות נגעים, שאם היה בבית נגע, כנגע נראה לי בבית, בא הכהן וציבה ופינו את כל אשר בבית. למה? ולא יתמה כל אשר בבית. למה? ברגע שהכהן יגיד, שזה טומאה, כל מה שבבית קיבל טומאה. אבל רגע לפני, אתה יכול לפנות הכל. מרוקן את הדירה מכל החפצים, ואז הוא קובע אם זה טהור או לא טהור. אז כתוב, פינו את הבית, ואומר, ואילו אצלי, אצלנו איך כתוב? דוד המלך צועק בתהילים. וידוע כל מה שאמר דוד, זה על כל אחד ואחד מאיתנו. אוהביי ורעיי מנגד יגעי יעמודו. תראה מה הם עושים, איך הם מתלוצצים בנו, מה הם עושים ומבזים אותנו, מחרפים ומגדפים. עונה לו הקדוש ברוך הוא, דברי ריבות בשעריך. בגלל שיש מחלוקות, יש קנאה ושנאה ותחרות, וכל היום במלחמות, זה גורם שקורה מה שקורה. אבל יש שלום בינינו, נשמור על השלום, בפרט כעת בחודש אלול. כל אחד ימחל לשני, והתפייס עם חברו, יראה לו פנים יפות, והתנהג איתו בסדר, אז יהיה הכל בעזרת השם. כל המרחם על הבריות, מרחמים עליו מן השמיים. ומי שמוחה לאחרים, מוחלים לו. כך כותב רבנו יוסף חיים, כותב, היה מנהג בבגדד, עד היום המנהג הזה מצוי. בכאן נדרה שמוציאים, לא אומרים כל נדרה, זה לא בלשון הקודש, זה בארמית. בארמית אומרים קל. אז זה, דאלה מן קל ברכתה. שירתה, תשבחתה ונחמתה. אז כאן נדרה, שם בשעה שפותחים את ההיכל, לפני שאומר כאן נדרה, היה עומד החזן וצועק, רבותיי, תמחלו זה לזה. כולם עונים, מחלנו. ואז אומרים כאן נדרה, שעת רצון. שאדם מוחל אחד השני, איך הדבר גדול מזה. חוץ כתוב, שאומר, חוץ מממון שאני יכול להוציא אותו, יש לו תביעה על חברו, בממון. אז זה ממון שאני יכול להוציא אותו בדיינים, זה אני עדיין זה. אבל שאר הדברים, הכל אני מוכל. ביזיונות, אלבונות, צרות וכולי, מוכל. מה? אתה שואל מי ששוחט עשרה תרנגולות. כן. כך אתה שואל. והבעל הבית, אז השוחט, זה לא הוא השוחט. השוחט שחט לך את התרנגול, נכון? כן.
אז אתה לא יכול לחסות, אלא אם כן השוחט ירשה לך. תן לך רשות, אתה מברך. עכשיו אתה שואל, מה השאלה כעת? מה זה כל אחד? שאר האנשים או בני המשפחה אתה מביא אותם, שכל אחד יזכה. כן, אבל צריכים עוד פעם, הוא נותן רשות לכולם, וכל אחד יעשה, ייקח, אבל יחסה כמו שצריך. לא ש... אבל מה זה כל אחד? על כל שחיטה ושחיטה. הרי ששחט גמרנו, אין עוד אמת. עד שישחט מחדש, ואז הוא יחסה את הדם החדש שבא, נברך עליו ומחסה. ככה ההלכה. מה? מי שהיינו, על מה? על שאתה שוחט תרנגולת, אבל שהיינו מסכנה. מסכנה תרנגולת, זה חליפתי, תמורתי, כפרתי. ואתה מברך עליה שהיינו, וואי, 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 וואי. וואי. הבנתי, בטח כיסוי אדם, אז על מה דיברתי? על פצצת אטום, על מה דיברתי? על F-35, הוא נוסע פעם ראשונה במטוס F-35, מברך שהיה לו? נשאיר את זה באוויר, את השאלה. טוב, אז מה נהיה אחר כך? אמר לו, דברי ריבות בשעריך. אחר מה ענה לו? על פי התורה אשר יגידו לך, לא תסור מן הדבר שיגידו לך ימין ושמאל. על פי התורה, זאת אומרת, רבי יוסף חיים מבאר, על פי התורה, על מה שאמרו במשנה באבות, תבואו מתונים בדין. למשל, באו אליך לשאול אותך שאלה, ואתה יודע את זה, זה פשוט. אל תמהר. תפתח לו שולחן ארוך, תשמע טוב את הפרטים, מה היה, מה לא היה, כמו שאמרנו, בן יומו, לא בן יומו, נקי, לא נקי. וכן זה הדרך, ואז תפתח לו, כתוב הנה בשולחן ארוך, תגיד את זה מתוך הספר. אז זה עזרה לחכם שלא ימהר לענות. זה על פי התורה, ודאי על פי התורה. היה בירושלים, הגיע חבר, רב חברו של בן איש חי. היה גאון רבי אליהו מני, זכר צדיק לברכה, זכותו תגן עלינו. היה חסיד גדול, הוא נשא לאישה את אחות רבו. רבו היה רבי עובדיה סומך, בעל זבחי צדק. גאון גדול, הוא שהקים את התורה בבגדד. בתקופתו, עד התקופה שלו, היו כולם לומדים בכותב. יש להם חדרים פרטיים, זה הולך למלמד שלו בבית, והוא פותח בחצר כותב, זה מה שקוראים היום חדר. והיה לומד שם. אחרי, אז מה היה? בני העניים מסכנים, לא היה להם לשלם, כל ראש חודש צריך לשלוח כסף. לא שלח, המלמד שולח אותו הביתה. מסוטט ברחובות. הוא ראה ילדים משוטטים ברחובות, מה עשה? הלך תכף ומיד, דיבר עם בני משפחתו, היה להם כסף, משפחת סומך, היה להם בניין גדול שם בלב העיר בגדד, שיפץ אותו, הכשיר אותו, 30 אולמות היה בו. מרבי למד שם, סיפר, 30 אולמות. והוא היה שלט בכיפה ככה, בצורה הכי תקיפה. היה תקיף. והקים שם חדרים חדרים. והיו לומדים אצל הרב, מגיל אפס ועד... עד זקנה וסיבה. זקנה וסיבה, כל החכמים שהיו מוסמכים כבר תלמידם, כמו בעל גדולת אלישע, אלישע דנגור ועוד, רבי יהודה פתיא, וכל הצדיקים, גם רבי אליהו מני עצמו, היו לומדים בחדר אחד גדול, חדר של איסתאי. איסתאי זה פירושו רבי, לא קראו לו בשמו. עד היום, תגיד לבבלי זקן, איסתאי יקום, נבהל. תגיד לו, אל חכם, זה רבי יוסף חיים. סטאי, זה מורי ורבי, זה רבי עובדיה סומך, בעל זבחי צדק. הוא היה תקיף. היה פעם אחת מעשה, איש אחד הלך, קנה עוף, נתן זה ושחט אותו, הביא את זה לאשתו. בבוקר, שלום שישי, והלך להתפלל. היה מוקדם, עדיין חושך.
הלך להתפלל. חזר מהתפילה, אשתו כנראה פתחה את העוף, ראתה איזה רעותה, איזה דבר, הלכה לשאול. הלכה לשאול, היה איזה חכם אחד, קראו לו חכם ססון, שהוא שוחט. שאלה אותו, אמר לו, זה בסדר. זה ראה את זה, זה נראה לו חשוד, כי הוא למד על החוט, יודע שזה לא חלק. לקח את זה, הלך, אז הוא חשב, אומר לו חכם ססון, היה חכם ססון מרדכי. הוא היה ענק שבענקים, היה תקיף גדול בעיר בגדד. בא ספר כל ססון, כתב תהילה לדוד, דבר, שני חלקים, כל ההנהגות הכי... בספר דבר בעיתו, חלק א' וחלק ב'. יש על פי ימי השבוע ושבת, בעיקר הרבה מאוד עניינים של הכנות לשבת, כל מנהגי החסידות וכל החומרות והעניינים, וגם יש על החגים, כל החגים, כל מועד ומועדו, פלא ופלא. אז הלך אליו, הראה לו את העוף, אמר לו, מה דינו של עוף זה? מה זה טרף? אמר, אבל אמרו לי, חכם ססון, התיר. מי זה? אני לא, אצלי לא באו. הלך לאשתו, אמרתי, קרא לאישה, קרא לאישה. אמר, לא זה חכם ססון. חכם ססון שנמצא שם בשכונה, באחת הסמטאות. קרא, מה שלח לקרוא לו? אמר לו, בוא הנה. אתה התרת את העוף הזה? אמר לו, כן. עשך מה? התחיל לגמגם. אמר לו, תקשיב, יש לך 4 שעות לעזוב את העיר בגדד עכשיו. אין פה שני חכם ססון. שאנשים יטעו ויתלו בי את הסירחון. אין דבר כזה. אתה עכשיו עוזב את העיר, לך לכפר בעקובה, אני יודע לאן, אצל, איך קוראים לו? פה היה אתגר, סודם, האסמו. שם, תלך לשמה. גירש אותו ביום שישי מהעיר בגדד מיד. ואז מה נשמעו ואילן? אז מה היה עם רבי אלעזר סומך? אחותו, הרבנית צמרה עליה שלו, הייתה אישה צדקת, קדושה ביותר, נישאה לרבי אליהו מני. היה חסיד, אפלה ופלא, גאון אדיר. ועלו לארץ ישראל, הגיע לירושלים, אז חלה פה, אוויר לא היה מתאים, היה מוכרח לרדת לחברון. ישב בחברון. בחברון היה שם, ישב, למד תורה, היה לו בית מדרש, היה לו הכל כמו שצריך. אחרי זמן היה מחלוקות בין הרבנים. נפטר הרב של חברון. נפטר מי היה? שדה חמד היה שם, בזמנו. נפטר שדה חמד, ואז היה מלחמה בין שתי קבוצות, אחד רצה את הרב שלו, אחד רצה את הרב שלו. בסוף באו אליו, התחננו אליו שהוא יהיה רב, אמר לא רוצה. אני לא רוצה אחריות. אמרו לו, אבל אין, זה למען השלום. אמר, בתנאי שלא תקראו לי רב העיר, איך אני אקרא לעצמי רב העיר, עיר האבות, משרת בקודש בעיר חברון. אני, יש לי תמונה של החתימה שלו, אתה רואה, הצעיר אליהו מני, צה, משרת בקודש בעיר הקודש חברון. משרת. והיה חי עם אשתו שם, והרבה פעמים היה הולך בית המדרש, מתחבא, אומר לה, את תשלחי לי אף אחד, אני הולך להתחבות בית המדרש ללמוד תורה. היה יושב לומד, חיבר המון ספרים, המון, המון, בכתבי יד, הרוב כתבי יד. קיצור הדברים, היו באים, דופקים בדלת, שם שאלות, רוצים לדעת ההלכה, אז היא הייתה אומרת להם, מה השאלה? הייתה רבנית, הייתה זקנה, נשואת פנים. פותחת להם את השולחן ערוך, מראה להם במקום, הנה, בסעיף זה כתוב כך. והנה אח שלי כתב בספרי צדק, כך וכך, הנה הביא פלוני ופלוני ופלוני. אז כל מי שהיה בא לשאול, הייתה משיבה לו, אבל לא משיבה לו בעל פה, משיבה לו מהספר, ישר מראה לו איפה, מה כתוב, הכל כדי שיהיה על פי התורה, אשר ירוך, על המשפט אשר מרולך תעשה, כך היה השם אשר חלקם. אז אותו היה מעשה נורא, זה שמענו מפי
רבי אפרים הכהן, היה מקובל עצום, אביו של חכם שלום כהן. הייתי ילד, אולי בגיל 7-8 שמעתי את זה בפי, משהו מבהים. היה פעם אחת, הוא היה יושב בבית והיה יושב בינו לבין עצמו ולומד תורה, היה נזהר, לא היה אוכל אפילו ביצה שהתרנגולת הטילה, על קצת, מרוב החסידות שלו, אולי התרנגולת שהטילה, התרנגולת טרפה. ואז יוצא מן הטרף, טרף. מה היה עושה? היה מחכה 21 יום. היו רושמים תאריך על הביצה. עבר 21 יום והתרנגולת לא מתה, אז זה סימן שהיא כשרה. חלב, לא היה שותה חלב, והיה מוכרח לשתות חלב, סובל מהלב. אמרו לו הרופאים לשתות חלב. היה משאיר אותו, עושה גבינה, עושה זה, עד שהיו שוחטים את העיזה, ובודק אותה, ראו אותה, הכל בסדר, אז שותה את החלב. למה יוצא מן הטמא? טמא. אחרי זה, אבל בשר ועוף לא אכל מעולם, מרוב החסידות. פעם אחת היה מוכרח לנסוע לדמשק. נסע לדמשק בשביל לעשות מקבית לחברון. מה היה? היה מסע ומתן עם הערבים שמה לקנות מהם את מערת המכפלה. אז אמרו לו, זו הזדמנות. היה כמה עשירים, אמרו לו, הזדמנות. אנחנו ניתן חלק גדול מהכסף, ואתה תלך את האיסוף. הלך, הגיע לדמשק. הגיע לדמשק, סמכו עליו כמוצא שלב רב. יהודים עשירים וכדומה. אמרו לו, הרב, יש לנו סיום של השס. סיימו, בדיוק כמה בתי כנסת למדו, עושים סיום גדול של השס. רוצים, תצטרף אלינו. אמר להם, בסדר, אבל אני לא אוכל. אני אוכל אולי איזה ביצה או איזה גבינה, איזה משהו. אמרו, לא התחננו אליו. ואמרו לו, בבקשה, הרב, תאכל אצלנו עוף. הלך. טוב, בסוף מה עשו? הביאו עוף אחד, בדקו אותו, טוב, בעודו חי. היו קוראים לזה מניה. ניה, זה בודקים אותו, כל הכנפיים, כל הצלעות, שהכל שלם. אפילו האיברים הפנימיים היו יכולים לדעת מהעיניים של העוף, מהכל, היו רואים, הכל בסדר. שחטו את העוף, הוא בדק את הסכין כמה וכמה פעמים. והשוחט שחט בפניו, ושחט את העוף. ואחרי זה פתחו את העוף ובדקו אותו, הוא בדק עבר עבר את הוושת, את המעיים, את הכבד, את הקורקבן, הכל אשר לכל היה ספי נקי, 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 אין יותר נקי מזה. טוב, ואז לקחו את זה והוא סיר חדש ובשנו לו במיוחד כדי שהוא יאכל חתיכת עוף בסיום. באו לסיום, שמו לו את השוק, איכשהו בא לאכול, הרים את השוק, השוק היה שבור. אמר להם, אתם רואים בשמיים, לא רוצים שאני אוכל. זהו, די, יותר אל תפצירו בי. אז ככה היה, איזה חסיד גדול, קדוש, אין כמו. משהו אפלה ופלה, והיה כל דבר, היה פוסק להם הכל על פי ההלכה, אומר, על פי התורה אשר ירוך. אל תפסוק שום הלכה עד שלא תראה מי כתב מה, ומה כתב ומי. זהו, עוד מה למדנו, עוד איזו מילה אחת, לא ישוב מצרימה, נכון? לפני זה לא תנה לך איש נוכרי אשר באחיך הוא. לא תנה לך איש נוכרי, היה מעשה בהורדוס. הכרת את הורדוס? אני לא הכרתי, שמעתי עליו. הורדוס היה עיקרו... היה עבד, עבד של בית חשמונאים, עבד של בית חשמונאים. יום אחד קם, הרג את כל משפחת החשמונאים. הגמרא אומרת, למה זה קרה? כמו שהחשמונאים כהנים. הם עשו ישועה לישראל, נכון, שלטו הרבה שנים, אבל היו צריכים לעזוב את הכהונה, את המלוכה, הם כהונה ייקחו. זה לזרע דוד, היה שם זרע דוד, תתנו את זה לזרע דוד. בגלל שהם שימשו במלכות, קרה להם מה שקרה. נשארה רק נערה אחת. והוא רצה לשאת אותה לאישה. מה עשתה זאת?
עמדה על הגג ואמרה, תדעו מהיום, כל מי שאומר לכם מבית חשמונאי ענה, זה עבד, וקפצה ומתה, כדי לא להתחתן איתו. מה עשה הרשע הזה? שם אותה בתוך דבש, חבית של דבש, כדי לשמר את הגופה שלה. 7 שנים, לא נתן אותה לקבורה. ככה, או למקום, אני לא יודע מה שהיה לו, מה עלה לו בראש, הראש המשוגע שלו. קיצור, הוא היה כזה חולה נפש, הוא בנה, היה בנאי גדול, עד היום מצאו את כל, אומרים, הורודיון וכל מיני זבאלה שלו. זה בנה, ואפילו קבר, בנה איזה קבר מפואר. קיצור הדברים, יש בגמרא בחולין, קעת, מובא יונה הרדסאות. הגמרא דנה לגבי שילוח הקן. אני צריך בשילוח הקן, עופות טהורים. עופות לא טהורים, פסול. הגיעה עופות טהורים, אז הגמרא דנה על יונה הרדסאות. מה זה יונה הרדסאות? ראשי מביא 2 פירושים. פירוש אחד, מקום ששמו הרדסאות, זה היונים של שם. פירוש שלי לא, אלה יונות שגידל אותם הורדוס. מה גידל הורדוס? גידל 2,000 יונות. כולם אותו צורה, אותו צבע, כמו צבא. והיו עומדים על הארמון שלו, שורות, רב כהנא אמר, אני ראיתי אותם, 16 שורות. זה כל זה הגמרא בחולין מביאה. והיו עומדים שמה, והיו שרים, קירי קירי. הוא לימד אותם לשיר קירי קירי. קירי זה המלכי מלכי, אדוני אדוני. הייתה יונה אחת, אומרת קירי בירי. מה זה בירי? רש"י אומר עבדי. קירי הוא עבד, הוא לא מלך. זה היו שומעים, מקהלה, כולם קוראים קירי קירי, זאת אומרת קירי בירי. והיונות היו אומרות לה, תגידי קירי קירי, קירי בירי. דווקא. עד שבסוף לקח אותה, שחט אותה עם משמו, הגוי, מה נעשה? קיצור הדברים, אז זה יונה הרדסאות. אומר, לא תוכל לתת עליך איש נוכרי אשר לא אחיך הוא. אחר כך, אמרה אומרת, ולא ישוב, והרבה לו סוסים, פן ישיב את העם מצרימה. 3 מקומות, כותב הרמב״ם, 3 מקומות בתורה נזכר לא לרדת למצרים. אחד, בבשלח. כי אשר ראיתם את מצרים היום, לא תוסיפו לראותם עוד עד עולם. מקום שני כאן בפרשה, ולא ישוב את העם מצרימה. מקום שלישי, ולא תשוב בדרך הזה עוד. זה 3 מקומות. הרמב״ם, כך כותב נכדו, היה חותם נאום משה ברבי מימון הספרדי, העובר כל יום על 3 עבירות מן התורה. כי הוא היה יושב במצרים, הרדב"ז מקשה עליו. הנה הרמב״ם כותב אסור לרדת למצרים, איך הרמב״ם ישב במצרים, אומר אנוס על פי דיבר המלכות. גזה עליו המלכות, הוא יהיה הרופא של המלך, ואם יברח, חס ושלום יהרגו אותו, או יעשו צרות היהודים, אז הוא היה נאנס. הרדב"ז כותב, גם אני הייתי מוכרח להיות שם במצרים, הרי היה בזמן רבנו ארי, קצת לפניו. אז הוא לימד תורה את רבנו ארי במצרים. אז הוא אומר, הייתי מוכרח כיוון שהיה שם קהילה יהודית של 500,000 יהודים, והיה צריך להציל אותם, אז הרדב"ז, רבן דוד בן זמרה, גידל אותם שם. רבי יוסף שאול ברטנזון כותב, שאני ראיתי שהיה כתוב באיזה מגילה, אומר, מצאתי איזה מגילה, ששם כתוב במקורו בספר יראים, סימן ש"ט, והוא שולח אותך לשם. הוא אומר, דווקא בדרך הזה, כמו במסעה, יש לנו שם, וישאו מרתמה ויחנו בריסה, ויחנו בריסה וישאו בבנון דברתיימה, וכן על זה הדרך. אז דווקא באותה דרך אסור, אבל לא באותה דרך יהיה מותר. אומר הרב כפתור בפרח, זה היה קדמון, רבי אשתורי הפרחי, עליו השלום. כותב, תדע, נכדו היה אצלי, וניחמתי אותו. ואמרתי לו שככה יש פירוש.
פרשו בדרך הזה דווקא באותה מסלול, אבל לא באותה מסלול, אמר לי, ניחמת אותי, ניחמת. שהוא היה רופא חצר, זכותם תגן עלינו, ועל כל ישראל נגאל בקרוב. ישועה קרובה לבוא, בקרוב יהי רצון, קודם ראש השנה. אנחנו רוצים לעבוד בבית המקדש, כהנים בעבודתם, נביאים בדוכנם, וישראל במעמדם, בכבוד.